היום אני רוצה לדבר על אכילה אינטואיטיבית ולמה זה לא עובד בשביל הרבה אנשים. שלום, ברוכים הבאים, כאן ציפי לבנה, אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל, ואם אתם כאן פעם ראשונה, ברוכים הבאים למסר השבועי. והשבוע הנושא הוא אכילה אינטואיטיבית. בואו נגדיר מה זה אכילה אינטואיטיבית. בעצם, בני אדם, כמו כל החיות, יש להם מנגנון פנימי שמוסר להם מתי הגיע הזמן לאכול, וכשאוכלים, מתי זה מספיק ולא צריך לאכול יותר, או שעוד לא הגיע לזמן לאכול. זה אלו המסרים של רעב ושובע, ורצון לאכול ואי רצון לאכול, וזה מושפע מהמון דברים. זה מושפע גם כאילו המצב הפיזי שלנו, המצב הנפשי שלנו, הסביבה שלנו, הגנטיקה שלנו, וגם על, לדוגמה, מצב הבריאות שלנו. אנשים כשהם חולים, או גם חיות, נכון? כשחיות חולות, הן לא אוכלות, או אוכלות פחות. אז יש כאן מנגנון טבעי, אבל תחשבו על זה, באמת, חיות שהן בסביבה הטבעית שלהן, יש להן באמת את המנגנון הזה שנקרא אכילה אינטואיטיבית. גם אם יש המון אוכל, הם אוכלים מה שהם צריכים מבחינת הביולוגיה של הגוף שלהם, וכשהם כבר לא צריכים, הם לא אוכלים. גם בני אדם יש להם את המנגנון הזה. אז איך זה שכל כך הרבה אנשים היום, רוב האוכלוסייה הבוגרת, לא מצליחה לאכול בצורה אינטואיטיבית? זאת אומרת, לאכול בזמן ובכמות שהם צריכים ברמה הביולוגית, ולא לאכול כשהם לא צריכים מבחינה ביולוגית. איך אנחנו יודעים שזה לא עובד? כי רוב האוכלוסייה הבוגרת או בהשמנה או חולים מאיך שהם אוכלים. זאת אומרת שהם לא אוכלים לפי הצרכים הביולוגיים שלהם. אז מדוע אנשים לא מצליחים ליישם מנגנון טבעי שמוטמע בתוך כל אחד מאיתנו? זאת אומרת, לאכול לפי האינטואיציה. התשובה היא שהאוכל שאנחנו אוכלים היום מהונדס מלכתחילה ובצורה הכי מכוונת שיש לעקוף את המנגנון הזה. אני אגיד לכם משהו, אני אתן לכם דוגמה, בסדר? גם בחיות, עכברים, יש עכברי מעבדה, כשהם מקבלים את הצ'או הרגיל שלהם, הם אוכלים רגיל. עכשיו, אם עושים להם, לדוגמה, מניפולציות על הגנטיקה שלהם, על הגנים שלהם, יש עכברים שנולדים עם זה שהם פשוט נהיים בהשמנת יתר, אפילו קיצונית, כי אין להם משהו פגוע להם בסובה, כשנוגעים בנקודות מסוימות במוח או בגנים מסוימים. אבל עכברים רגילים, הם אוכלים לפי האכילה האינטואיטיבית. אבל עשו פעם מחקר שבמקום לתת לעכברים את הצ'או, מה שנקרא האוכל הרגיל שלהם, שנותנים להם במעבדה, נתנו להם את האוכל מהקפיטריה של המעבדה. ופתאום, אופה, עכברים רגילים שלא עשו להם שום מניפולציה גנטית, התחילו לאכול הרבה מעבר למה שהם היו צריכים. הם אכלו יותר, הם גם הראו תסמינים של התמכרות למאכלים האלה. ואתם יודעים מה קרה? שאחרי הניסיון, הניסוי, הפסיקו לתת להם את האוכל של הקפיטריה והחזירו להם את האוכל הרגיל, הם סירבו לאכול. אפילו אומרים עד 7 ימים או משהו כזה, ואני מניחה שאם החוקרים היו מבינים שפת עכברים, הם היו גם מבינים שהם חטפו כמה קללות בדרך. אז מה קורה באוכל מעובד, אוכל של קפיטריה, אוכל שמוכרים לנו במזנונים ובקיוסקים, ובוא נגיד בערך משהו כמו 75-80% מהאוכל בסופר, מה קורה עם האוכל הזה שבעצם גורם לנו לאכול הרבה מעבר למה שהביולוגיה שלנו מכתיבה? בעצם מה שקורה זה שהמאכלים האלה עוקפים את כל המנגנונים של חשק, רצון לאכול, שובע רעב, כדי שנאכל יותר ממה שהתכוונו, בזמנים שאולי לא חשבנו לאכול אותם, ובעצם הם לא נותנים למאפשרים למוח שלנו למסור את המסרים של שובע שאוכל אמיתי עושה. יש לנו בגוף כל מיני הורמונים או חומרים שמוסרים את המסרים האלה של ציפי, מספיק, עכשיו הגיע הזמן להפסיק לאכול. זה הורמונים כמו אינסולין, אולי שמעתם על חלק מהם, אינסולין, לפטין, גרלין, הם מוסרים לנו מסרים של שובע ורעב. אבל כשאוכלים יותר מדי, חוץ מאשר כמות מאוד מאוד קטנה זה כבר יותר מדי, כשלרוב אוכלים מזון מעובד, מאכלים עם הרבה עמילנים, פחמימות פשוטות, סוכרים, אוכל שלא גדל בטבע אלא יותר הומצא בבתי חרושת של מזון,
שחברות המזון המציאו אותם, כשזה רוב האוכל שלנו, אז בעצם אנחנו אוכלים מאכלים שעוקפים את המערכות האלה. לא רק שעוקפים אותם, משבשים אותם, ואפילו הורסים אותם. ואז מה שקורה, זה שאנחנו קודם כל כשאוכלים, אוכלים יותר ממה שנכון לנו, מבחינת הטבע שלנו והבריאות שלנו, ואז משמינים, יש צבירת שומן, גם אלה מאכלים שגורמים לגוף לצבור קלוריה מול קלוריה, זה מאכלים שגורמים לגוף לצבור יותר שומן מאשר אוכל אמיתי, והאוכל הלא אמיתי הזה בעצם עוקפת את האינטואיציה הטבעית הזאת שמוסרת לנו די, מספיק, צריך להפסיק לאכול. יש אנשים שזה הופך להיות ממש התמכרות ומשהו כפייתי ואובססיבי, אבל גם אנשים שלא מכורים לאוכל, הרבה פעמים מהמאכלים האלה הם יאכלו יותר ממה שטוב להם לעשות. אז גם אם הם לא משמינים, אולי הם מפתחים מחלות מטאבוליות כמו יתר לחץ דם וסכרת וכל מיני חולרות אחרות. אז זה מה שקורה כשאוכלים את המזון המעובד הזה. יש שיטת טיפול שנקראת דרך האכילה האינטואיטיבית, שהמטרה של השיטת טיפול הזה זה להחזיר את האינטואיציה הטבעית של בני אדם כדי לאכול בצורה מתונה או במידה בצורה טבעית. עכשיו יש אנשים שזה ממש עובד בשבילם, שזה טוב בשבילם, אבל יש הרבה מאוד אנשים שמנסים את השיטה הזאת עם המזונות שבעצם נוצרו מראש לעקוף את המנגנון הזה. ולא להיענות לתכתיבים הטבעיים הביולוגיים של סובה ורעב. ואז כשמנסים להפעיל אכילה אינטואיטיבית על אוכל, אכילה אינטואיטיבית, זאת אומרת תגובה טבעית של בני אדם לאוכל שהוא לא טבעי לבני אדם, זה לא עובד. זה פשוט לא עובד. אז מה הפתרון? הפתרון הוא, קודם כל, מי שמכורה להיגמל מהאוכל הממכר הזה. ולאנשים שלא מכורים, לאכול בעיקר אוכל שבני אדם, אני אומרת שאלוקים ועם האדמה התכוונו שנאכל אותה. ואז מה קורה? אז האכילה האינטואיטיבית מתחילה לעבוד. אם תאכלו אוכל אמיתי, אוכל שהוא כמה שיותר קרוב לצורה הטבעית שלו, ותאכלו באמת רק אותו, או בעיקר אותו, אתם תגלו שפתאום זה מה שקורה. כן, אנשים באים לתוכנית שלי ומיישמים את שיטת יד, השיטה לגמילה מסוכר ואכילה ממכרת כדרך חיים, ואז באים אליי ואומרים לי, ציפי, אני היום לא מצליחה לגמור מנות שאני הייתי גומרת אותם ככה, אני לא מצליחה, נשאר לי חצי מהמנה, נשארת לי על הצלחת. אני פתאום, כל היום הייתי מרגישה שאני רעבה ובא לי לאכול ובא לי לאכול, ועכשיו אני חודש אחרי, ואכלתי ארוחת בוקר, ואכלתי ארוחת בוקר טובה, לא התפרעתי או משהו כזה, ופתאום הסתכלתי על השעון והשעה הייתה אחת, ולא חשבתי על אוכל בכלל. זאת תגובה טבעית של בני אדם, שאוכלים אוכל טבעי שמיועד לבני אדם. אבל כשאנחנו אוכלים את כל הבצקים והמתוקים והמזון המעובד הזה, זה בעצם לא קורה, זה משתבש. וזה המסר שלי. אז אכילה אינטואיטיבית היא אפשרית. היא אפשרית לכמעט כולם. יש אחוז מאוד קטן של אנשים, לדוגמה, שכשהמנגנון הזה התקלקל, הוא לא מתקן את עצמו לחלוטין. או יש אנשים שזה בדרך כלל יהיו האנשים שיש להם בעיה עם כמויות של אוכל, גם אוכל אמיתי. ואלה אנשים שצריכים באמת לשים לב לא רק למה שהם אוכלים, אלא לכמה שהם אוכלים. אבל אין ספק שגם אז בדרך כלל האינטנסיביות של הכמיהות או של הרצון לאכול והצורך הזה לאכול אכילת יתר הוא יהיה הרבה פחות. אז אם אתם רוצים לאכול אכילה אינטואיטיבית, זאת אומרת אתם רוצים לתקן ולשקם ולסדר מחדש את המנגנון הזה, הקול הפנימי הזה שאומר עכשיו הגיע הזמן לאכול, עכשיו מספיק אוכל, ולא לחשוב על זה בין לבין, תאכלו אוכל שנועד לבני אדם. ואם זה משהו שהייתם רוצים, או את היית רוצה, אבל זה מרגיש כאילו משימה בלתי אפשרית להיגמל מכל המתוקים והבצקים האלה, אני מציעה לכם להסתכל על התוכניות ושירותים בקישור כאן בווידאו. שיהיה לכם יום שקט ושלב. ביי ביי.